המעבר של דוגמניות אל עולם הקולנוע הוא לא דבר חדש, וגם בר רפאלי כבר הייתה שם, בסרט סשן למשל, אותו ביים חיים בוזגלו. אבל נראה שאתה מגיעה שעתה הגדולה של הדוגמנית הישראלית המצליחה בעולם. רפאלי מככבת בקידון, סרטו של הבמאי הצרפתי עמנואל נקש, המבוסס על סיפור חיסולו של בכיר חמאס מחמוד אל-מבחוך. רפאלי מגלמת בסרט את עיניו, סוכנת מוסד שתפקידה לפתות את הארכי מחבל. בדרך, רפאלי לקחה מהדמות עוד כמה תכונות. מה שמאתגר אותי בעיניו זה שהיא בדיוק ההפך ממני, היא מחפשת את הריגושים, והיא אוהבת את הסכנה, והיא הולכת למקומות האסורים. לקחת ממנה כמה תכונות? אני הייתי מאוד רוצה להיות חברה שלה, שתיקח אותי כמה לכמה הרפתקות, כי אני מאוד אוהבת את החיים הפשוטים והרגילים, אני שוקקת אליהם, אבל זה מה שמעניין אותי בדמות הזאת, שהיא ההפך ממני. רפאלי נמצאת במרכזה של הפקה ישראלית צרפתית יוקרתית, כזו שיכולה להרשות לעצמה לארגן יום פתוח לתקשורת במלון הרוץ באלת כדי לערוך היכרות עם הצוות של הסרט. לכן ישנו לחץ גם על רפאלי וגם על הפקת הסרט. האם דוגמנית מוכרת, אך לא בעלת ניסיון רב במשחק, יכולה לסחוב סרט שאמור לשבור קופות? לפי נקש ומנה שנוי, אחד מכוכבי הסרט, התשובה חיובית. כשכתבתי את הדמות שלה, זה היה יותר ויותר ברור שזאתי, שאני כותב עליה, אז רק אליה הצעתי את התפקיד. היא אמרה אודישני? לא, אני לא רציתי אף אחד אחרת. אז היה לי ברור שהיא שחקנית, שיש לה את הכישרון ושהיא יכולה, והצעתי רק לה, וקיוויתי שהיא תגיד כן, היא אמרה כן, ואני מאוד מרוצה גם מההחלטה שלה וגם מהתוצאה, כי היא באמת שחקנית מעולה. בעבר היו הרבה דוגמניות שהפכו להיות שחקניות. אני יודע שבר עצמה בכמה רעיונות שקראתי הביעה רצון להיות שחקנית. היא יפה ומוכשרת, אז למה לא? אתה פעם שיבוא יום ותשחק עם בר רפאלי? באותו סרט? למעשה, זה היה חלום חיי. הגשמתי אותו, לא? המטרה שלי בתור תצחיתאי ובמאי זה באמת להביא מסביב לשולחן הזה אנשים שמתאימים לסרט ומתאימים שיהיה איזשהו כימיה ביניהם. ובוודאי, היא מפורסמת, היא מוכרת, אבל אם היא לא הייתה שחקנית, לא הייתי הורס. להתמיד את הסרט ולהציע לה תפקיד שהיא לא יכולה לעשות. מה רוצה להיות שחקנית? היא תהיה שחקנית, אולי אפילו שחקנית גדולה, כן, כי היא רוצה. מה יש לך להגיד לכל אלה שיגידו בר רפאלי, לוקה לסרט, בגלל שקוראים לה בר רפאלי, היא תמשוך מספיק צופים בגלל השם שלה? אין לי מה להגיד אליהם, אני משתדלת לא לשפוט אנשים אחרים, ולא כל כך מעניין אותי מה אנשים יחשבו, זו האמת. קידון ימשיך להצטלם ולעורר עניין קולנועי ופוליטי עד לצאתו, ככל הנראה במהלך 2013. רפאלי תוסיף למשוך תשומת לב בכל מקום שתלך, על המסלול או על המסך. בכל מקרה, בין אם קידון יצליח או לא, היא לפחות החלה במסע לעבר הגשמת החלום המקצועי האמיתי שלה. סוכנת מוסד. זה חלום שלי, הייתי מאוד רוצה לעבוד במוסד. מה, את עצמך כאילו מחסלת ו... לא מחסלת, אבל כאילו יש את סוד, חשאית כזו, שהולכת למבצעים בלי לספר לאף אחד, עושה דברים שאחר כך משאירים חותם, שמשפיעים, שמשנים.